טוב, אנחנו ממשיכים מדיוני הדלקת נרות שבת. שבוע שעבר ראינו דעות שונות לגבי הדלקת נרות שבת, מה הטעם של ההדלקה. מי שאין לו דף, יש פה דף. מי שאין לו דף, יכול לקבל דף. מי שאין לו דף, תודה. ראינו שלושה טעמים, קביעות שבת, עונג שבת, שלא ייכשל בעץ ואבן. זוכרים? הטעמים השונים. עכשיו נעסוק, ואז נסיים להסביר קצת נפקמינות בין הטעמים השונים. עתה אנחנו נתקדם עוד שלב, וזה לגבי ביחס למקום ההדלקה, שזאת באמת שאלה גדולה. ביחס אליה הרבה פעמים אנשים טועים, וזה בכלל לא פשוט מה שהם עושים. הטור מביא באור חיים סימן רשן ג', האם הקידוש תלוי בנר? זאת אומרת, האם חייבים לעשות את הקידוש ליד הנר, או שאפשר לעשות את הקידוש בחושך? עדיין נדליק נרות שבת, עכשיו חשוב, זה הדלקה. או שצריכים לדאוג לכך שהנר יהיה דולג בשעת הקידוש. כמובן, נדליק, אם הנר צריך לדלוג בשעת הקידוש, פירוש של דבר, לא שעושים את הקידוש ליד הנר, אלא שעושים, מדליקים את הנר, במקום שעושים את הקידוש. איפה עושים את הקידוש? במקום שאוכלים. בדרך כלל. כי לא שבאדם ידליק את הנר בקומה רביעית, שם הוא יעשה את הקידוש. אי אפשר לעשות שם את הקידוש, מסיבה פשוטה, יש דין מפורש, אין קידוש אלא מקום סעודה. אז ברגע שאתה קובע שהנר צריך להיות דלוק ליד מקום בשעת הקידוש, פירושו דבר שהנר צריך לדלוק בשעת הסעודה. האם זה דין בקידוש או דין בסעודה? זאת אומרת, העיקר זה שהנר ידלוק בקידוש, או בעצם מאחורי המילה קידוש מסתתרת המילה סעודה? כפי שמיד נראה, כנראה זו התלבטות. אבל יש כאלה שאומרים, אין שום קשר בין נר לבין קידוש. אין קידוש תלוי בנר. שאם ירצה לאכול בחושר, יכול לקדש בלא נר. זאת אומרת, אתה מדליק את הנר במקום אחד, אוכל ומקדש ואוכל במקום אחר. אין שום קשר. וכן כתב הגאון. הראש וגם המורדכי נחלקו בדבר הזה, או בדומה לזה. סיפה הגמרא במסכת פסחים דף קוף א', יש סיפור, כתוב שם כך: אב רבא סבר אין קידוש אלא במקום סעודה. דאמר אביי, כי אבינה בהמר, בהמר הכוונה רבא, אבי מקדש, הוא היה מקדש, ואמר לן תאום ומידה, תאכלו קצת. למה תאכלו קצת? כדי שיהיה קידוש במקום סעודה, ותצאו ידי חובת קידוש. מה הם צריכים עכשיו לאכול? הם סתם ליוו אותו אחרי התפילה, יצאו בית הכנסת, ליוו אותו הביתה, הוא עשה קידוש, הם אוכלים במקום אחר, אז למה הם צריכים עכשיו לאכול כדי לצאת ידי חובת קידוש פה? דין מה, עד עזליתו להושפיזה, עד שתלכו למקום שבו אתם מתארחים, מתקרו לאור שחגה, ירבה הנר, ויהיה חושך. ולא מקדש לחו בבית אכילה, ואז לא, ואז מה? אז תרצו לסמוך על הקידוש שהיה אצל הבעיה, אצל רבא. לא תוכלו לצאת ידי חובה בקידוש אצל רבא, למה? כי לא אכלתם, זה לא קידוש במקום סעודה. ובקידוש ה... ולא מקדש לחו בבית אכילה, אתם לא מקדשים במקום שאתם אוכלים, ובקידוש הדח לא נפקיד, אין קידוש אלא במקום סעודה. אז מה הסיפור? מה אכפת לנו אם הנר קבע או הנר לא קבע? יש שרוצים, אומר הראש, להביא ראיה מכאן שאין מקדשים, לא הנר. לא יוכלו לקדש שם. הם לא יוכלו לקדש. למה לא יוכלו לקדש? בגלל שהנר קבע. צריך לעשות קידוש עם נר. נר עם קידוש. זה הסיפור. פירו, כן. הוא מפרשה.
מיתה קרא לכון שרקה, ולא תוכלו לקדש בלא נר. ולאיתה, דחי פירושו, ולא תוכלו בלא נר. זאת אומרת, יחושר, לא תוכלו לאכול. ואז תוכלו לעשות קידוש בלא נר. אפשר לעשות קידוש בלא נר, אבל מה הבעיה? שאם לא תוכלו, אז זה קידוש שלא במקום סעודה. שוב, פה הקידוש הראשון ששמעתם, לא אכלתם, זה קידוש בלא סעודה. חזרתם הביתה, אין נר, אז אתם כבר לא אוכלים. אז אתם לא אוכלים, אז עוד פעם קידוש. שוב זה קידוש בלא במקום סעודה. לכן, בבית הראשון, תאכלו כדי שיהיה קידוש במקום סעודה. זאת אומרת, השאלה, שאומר לראש, השאלה, למה, מה הבעיה כשאין נר? יש כאלה רצו לומר, כי אם אין נר, אי אפשר לעשות קידוש. יש כאלה שאמרו לא. זה לא שיש פה בעיה הלכתית. אין להם נר, אי אפשר לאכול בחושך. אז הקידוש לא יהיה טוב. אבל המורדכי אומר בדיוק כמו הפירוש שהראש דחה. עד הזיתו לבתייכו יתקחו לאושחגה. ובקידוש הדחו להנפקיתו. פירוש. קיצר נר לקידוש. אבל עם שום סעודה אין חששה כי הולכים לאכול ולא נר. זאת אומרת לפי המורדכי הנר תלוי בקידוש או בסעודה. מה הוא אומר? בקידוש. הנר תלוי בקידוש. מה הקשר בין הנר לבין הקידוש? אומר ערוך שולחן. כי הנר זה כבוד שבת, ואין כבוד שבת כמו הקידוש. הקידוש זה השיא של כבוד שבת. מקדשים לכבוד שבת. כל העניין של הקידוש זה כבוד שבת, כפי שנעסוק בהמשך. ולכן הדלקת הנר צריכה להיות עם הקידוש, במקום הקידוש. כדי לכבד, הנר זה כבוד שבת, והקידוש זה כבוד שבת, אז הם צריכים להיות ביחד. לפי זה, הדברים כפשוטם. המחלוקת שמביא הטור, שנחת, המחלוקת שמביא הטור, זה האם הדלקת הנר צריכה להיות במקום קידוש, או לא במקום קידוש. לא תלוי בסעודה, תלוי בקידוש. כמובן, אין קידוש אלא במקום סעודה, אבל הסמיכות של הנר, זה לא בגלל הסעודה, אלא מצד הקידוש. כן. לגבי ארוך השולחן, המורכי עצמו אומר טעם חדשי. נכון, שבוע שעבר. זה אנחנו יודעים, זה נראה בהמשך. טוב, אבל המורדכי אומר את זה פה מפורש. טוב. אומר הבית יוסף, מי הוא כתב המורדכי? המורדכי זה ליקוט, אז הוא מביא שיטות רבות. מי הוא כתב המורדכי? שרבינו שמחה, הרגיל להדליק נר בבית, ולאכול בחצר. וכן כתוב בהגות ממוניות, ריש פרק חמישי, שרבינו שמחה, הנוהג כן, ושהמהר"ם גם כן כתב להתיר. היו מדליקים נרות בבית, ואוכלים בחצר. מתי? בקיץ, חם בבית, אין מזגן, אז היו מדליקים נרות בבית. כי מדליקים נרות בבית, להדליק נרות ברחוב, זה, בחצר, אין פה מה להדליק נרות בחצר, כי לא יודע, רוח, לא יודע, מה? שמש, כן, אבל לא היו אוכלים סעודת ליל שבת ב-12, אבל זה היה לפני כניסת שבת, אתה צודק, זה לפני כניסת, יש אור בחוץ, ואוכלים, זה אוויר נעים, איזה ורנדה, צמחים מסביב, נחמד מאוד, היו אוכלים שם סעודת ליל שבת, אבל היו מדליקים נרות שבת בפנים. וכאן המהר"ם מביא, גם מביאים את זה בשם המהר"ם. אומר הבך, זה מה שנהג המהר"ם, מהר"ם זה רץ אשכנז. אבל עם פירוש רש"י ותוספות, ושאר גדולים משמע דביא ברכה לבטלה. מי שידליק נרות שלא במקום שאוכלים, זה הברכה לבטלה. זה הברכה לבטלה. מישהו פעם אחת התארח במלון? בחיים? אולי. איפה מדליקים נרות שבת במלון? בכניסה. אומר הברכה לבטלה. זהו, נגמר.
זה לא מקום. אז הכניסה הזאת אוכלים שם? לא אוכלים שם. ברכה לבטלה. למה? בגלל מפירוש רש"י ותוספות ושאר גדולים, מה שאומר ברכה לבטלה. מה שמברך על הנר, הנה הוא מקדש ואוכל סעודתו אצל הנר. אבל כן יש להחמיר. עכשיו, איפה הוא מצא את זה מרש"י ותוספות? זה רש"י ותוספות שראינו בשבוע שעבר. זוכרים, מופיע בגמרא, שנר, נר, הדלקת נר בשבת חובה. היה סיפור, מישהו שהדליק והלך, אז אמרו לו, איך אתה עושה את זה? הדלקת נר שבת חובה. רש"י פירש, חובה, כבוד שבת הוא. שאין סעודה חשובה אלא במקור אור כאין יממה. כל המטרה של הדלקת נרות שבת, זה לצורך, צורך שיהיה תאורה. תאורה מתי? בסעודה. שאין סעודה חשובה במקום האור כאין יממה. אז משמע שלפי רש"י, כל המטרה של הדלקת נרות, זה לדליק נרות בסעודה. תוספות, הדלקת נר בשבת חובה, פירוט במקום סעודה, וחובה הוא שיסתות במקום הנר משום עונג. אז זה לא מצד חשיבות, זה מצד עונג, זה אותו דבר. המטרה של הדלקת נרות שבת, שתאכל סעודה לא בחושך. אז ממילא אם אתה לא מדליק במקום הסעודה, מדליק במקום אחר, ואתה אוכל בלי נר, אז זה לא טוב. וזה המטרה, וזה הסיבה שמברכים. למה תוספות ראש כותב אותו דבר? פירוש צורך הדלקת נר, כלומר, מה שמדליקים בשביל הנרות, דהיינו הסעודה, חובאי שיסתעוד במקום הנר בשביל עונג שבת. עכשיו, ההבדל הוא, אולי יש הבדל בין דברי התוספות ראש לבין רש"י, האם מה שצריכים להדליק נרות במקום הסעודה, האם זה דין בנרות או דין בסעודה? מבינים? מי רש"י, משמע שזה דין בנרות, דין בסעודה. תוספות כותב, תוכבה היא שיסעוד במקום הנר משום עונה. תוספות ראש זה כתוב פורש. מה שמדליקים בשבילו הנרות, דהיינו הסעודה, חובה היא שיסעוד במקום הנר שבת, נתר בשביל העונג שבת. בכל אופן זה לא כל כך משנה. לא משנה אם זה דין בסנרות או דין בסעודה. משמע, לא, יש הבדל גדול. כי אם זה דין בסעודה ולא דין בנרות, אם מדלקתי נרות שלא במקום הסעודה, אז מה יהיה? אם זה דין בסעודה והדלקתי נרות שלא במקום הסעודה, מה? אז יש לי בעיה בסעודה. אבל הבח אומר שאם הדלקתי נרות שלא במקום הסעודה, מה הדין? זה ברכה לבטלה, סימן שהוא מבין שזה דין בנרות. זהו, זה מה שרציתי לך. אז היועץ, שאפשר להגיד שיש לנו פה אפילו נאמר כמה שיטות. יש לנו שיטה, מי שאפשר להדליק נרות במקום אחד ולסעוד במקום אחר. זה המערם וכדומה. יש שיטה שלא, שהדלקת נרות צריכה להיות במקום הסעודה. האם זה דין בסעודה או דין בנרות? זה שאלה. לפי הבר זה דין בנרות. ולכן אם מי שמדליק נרות שלא במקום סעודה, זה ברכה לבטלה. כי כל המטרה של הדלקת נרות שתאיר את הסעודה. מה זה או-או? לא, או-או. או-או? זה כבר תירה שנשמע שמשהו זה או. ברור. זה שיהיה או? אז מי שחב שזה במקום או. שמה, שמה? תהיה תוספות ראשי, גם אם אחת את הסעודה במקום בלינר, אבל שיש אור יום או משהו, אתה עדיין לאו, אבל אין בעיה בסעודה. שכוייך. זה יכול להיות. אבל פה מדובר שהדליקו פה ושם, לא באותו מקום, לא בהכרח במקום שיש אור. אז אני אראה את זה בהמשך. זה דבר הנכונה, זה קשור לבח הבא. כן. הראש הוא בהכרח עם הבח? הראש יכול להיות לא, כי הבח משמע שזה דין בנרות. ומהראש משמע תוספות ראש משמע שזה דין בסעודה. לא, מה שלא אומר, מה שמדליקים נרות, לא, כלומר מה שמדליקים בשבילו הנרות
דנו הסעודה, חובה הוא שיסעוד במקום הנער בשביל עונג שבת. כלומר, יכול להיות שכל ההקפדה זה שהסעודה תהיה מוארת. מה שמדיקים בשבילו, טוב, אני לא יודע. אומר רבך, באגודה, רבך, סימן רסמר גימלי, באגודה, עם הנרות ארוכות שדולגות עד הלילה, אבי ברכה לבטלה, עד כאן השם. טוב. למה? כי אתה לא נהנית מהנרות. אדם שדוגמה מדליק נרות, אישה עם משפחה שמתארחת אצל מישהו אחר. אז הם מדליקים נרות מוקדם, אחר כך נוסעים מהבית, הולכים ברגל, אצל מישהו אחר, לאכול סעודת ליל שבת, הולכים בית הכנסת, בית הכנסת, הולכים לאכול אצל מישהו אחר. לא יעשו ידי חובה. שהם הדליקו נרות שבת, מתי? בארבע אחר הצהריים. לא יצאים ידי חובה בדלק נרות בארבע אחר הצהריים, אתה צריך להשתמש בנרות. אז מי שמתארך אצל מישהו אחר, יש לו שבעיה. בשביל מי שמתארח אצל מישהו אחר, הוא צריך לצאת מן הבית בלילה. או, לא יודע מה, לקחת הערב, באופן כזה שהוא נהנה מן הנרות, אבל לא נהנה מן הנרות, אז משהו הדליק. אין בזה לא עונג שבת, לא כבוד שבת, לא איזה בעץ ואבן, מה? זה יהיה לכל השיטות. כי לכל השיטות מדליקים נרות כדי שתהיה אור. אור בסעודה, אור שלא בסעודה. לא. מה, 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 בשמה הדלקת הנרות? תסביר לי. הדלקת הנרות, למה הדלקת הנרות? כדי שיהיה אור. אבל אתה לא נהנית מזה, מהנרות שהדלקת. מה נרות שהדלקת לא נהנית? מה שפלוי נדליק נרות זה קשור לנרות שלך שאתה בירחת על הנרות האלה. הנרות האלה לא השתמשת בהם. אז לפי זה אתה יכול לא להדליק בכלל, אתה עדיין תהיה בתור מצב בדיוק. כן, אבל יש תקנה של חזה שצריכים להדליק נרות. זאת אומרת שאתה צריך להדליק נרות וליהנות מן הנרות. ולכן אתה תתאמץ ואתה תישאר פה כדי ליהנות מן הנרות. אחרת לא קיימת את הדין. אתה יכול להגיד, אני לא זקוק לנרות, אני יכול להסתדר בחושך. לא חייב להדליק נרות, אני מסתדר בחושך. אפשר לומר דבר כזה? לא. כי חזל אמרו, תדליק. ברגע שאתה צריך להדליק, אז הדלקת. הדלקת כדי שלא יברכה לבטלה. אתה צריך ליהנות מנרות. אתה לא נהנה מן הנרות, לא יצאת ידי חובה. וזה מה שכתוב כאן. על זה אין חולק, וזה נפסק בשולחן ארוך. כן. נכון, זה לא מועיל. נכון? זה משהו אחר, זה נדון בזה בשבוע הבא. כרגע אנחנו מדברים שבן אדם הדליק אצלו בבית. עקרת בית הדליקה אצלה בבית. היא הלכה לבית הכנסת, הדליקו בבית, הלכו לבית הכנסת. ואחר כך היא יוצא למערך בשבת, קשה להדליק בשבת. באגודה. כתוב, שאם הנרות ארוכות שדולקות עד הלילה וברכה לבטלה, פירוש, כיוון די משום שצריך לאכול סעודת ליל שבת במקום הנר, משום שלום בית. וכתוב בגלל זה, אבי הדלקת נר בשבת חובה, כמו שפירש רש"י ותוספות, מה כן חייב לברך. אם כן, לפי זה, אם אינם דולקים עד הלילה, שאז מקדשים ואוכלים סעודתן, אם כן, וברכה לבטלה. ואם כפי זה, איך שמדליקים בבית ואוכלים בחצר, נמי וברכה לבטלה. אותו דבר. אבל במרדכי כתב על שם הרם, שהתיר משום דנר שבת, אין הועילה משום שלא ייכשל בעץ ואבן. הרי יש לו אורה גדולה. הוא אומר בשם אביו, רבינו ברור, כי גדול אחד, הנה כן, בגר מעיזה, עד כאן לשוינו. אומר רבך, פירוש, תראה דדת המתירים לדליק בבית ולאכול בחצר. דיין הדלקת הנר חובה בשביל הסעודה והקידוש, אלא משלום שלום בית, שלא ייכשל בעץ ואבן, בחושר ובלילה.
זהו זה. מי שסובר שלא ייקשל עץ באבן, אז זה לא קשור לסעודה. מי שסובר שמסום עונג שבת, זה קשור לסעודה. וזה שורש המחלוקת. אני מדליק בפנים הבית, יש בזה תועלת. מה התועלת? שלא ייקשל בעץ באבן. אבל אם אתה אומר שזה בשביל שעונג שבת הוא כבוד שבת בסעודה, אז הדלקת נרות שבת צריכים להיות בסעודה. זה שורש המחלוקת. כך כותב המרדכי, גם אומר שמותר להדליק בבית בערב שבת בקיץ ואוכל בחצר, והיא לא אורה מן היום. משום דנר שבת אינו אלא משום שלא ייכשל בעץ באבן, ויש לו אורה גדולה. מבינים מה שאומר? אני צריך להדליק איפה שאין אור. בחוץ יש אור, אז אני לא צריך להדליק. היו אוכלים מוקדם, לא אוכלים בחושך בחוץ. ואוכלים מוקדם, מקבלים שבת מוקדם, ואוכלים מוקדם, ושם יש אור. אז שם אני לא צריך שיהיה נר, כי יש אור. איפה אני צריך שיהיה נר? בתוך הבית, בפנים, כדי שלא ייכשל בעץ באבן. תגיד, בחוץ גם כן צריך שיהיה נר? לא, בחוץ לא צריך שיהיה אור. כן. כי? אני הפוך על הפוך. אולי מה שאתה מדליק את החשמל, אתה יצא לחובה, אתה הדלקת נרות. עוד נדון בזה. בסדר. הדלקת נרות חשמל, אולי החשמל זה יוצא, זה הדלקת נרות. אז באמת תהיה לפי זה בעיה אם אתה, יש אור בחדר ואתה מדליק נרות. כי לכאורה אתה לא צריך כבר להדליק נרות, כי כבר הדלקת נרות. אז ראינו כבר בתוספות שבוע שעבר, אם יש נר שדולק כבר יומיים, האם אני צריך לחבות אותו ולהדליק אותו מחדש? אז לפי זה אתה צריך לחבות את האור של החשמל, ואז תוכל לברך אולי לחשמל. אבל יש עצה יותר טובה לחבות את החשמל, להדליק נרות שבת, כי אז אין אור. בזמן שאתה מדליק נרות חשמל, נרות שבת, ואחר כך מישהו ידליק, נרות, ידליק את החשמל. מה? כן? זו ההצעה של רב שלמה זלמן אוירבך. מחבר את החשמל ולהדליק שוב. תשאל אחרי שהדליקו נרות שבת, איך מדליקים את החשמל? תשובה. רק אישה, רק מישהי, רק אישה מקבלת שבת בהדלקת נרות. שבת. גברים לא מקבלים שבת בהדלקת נרות שבת. מקבלים שבת בזמן שהם מקבלים שבת. מתוך טבעה שהם מקבלים שבת. ולא מחכים עד לך דודי באמצע לילה. ראינו שצריכים לקבל שבת לפני שבת. טוב, אבל זה כבר קשור לשאלה באיזה אמצעים מדליקים נרות חשש לבת, וזאת השם של זה. לימוד בפני עצמי. טוב, סיכום מה שראינו כאן עד עכשיו. ראינו שישנה מחלוקת, האם צריכים להדליק נרות שבת במקום הסעודה או לא במקום הסעודה, הסעודה קידוש, אז זה תלוי בטעם של הדלקת נרות שבת. האם זה משום עונג שבת? אז עונג שבת זה הסעודה שתהיה מעונגת. איזה משום שלא יקשל בעץ באבן? לא נכשל בעץ ואבן, כמובן צריכים לדאוג לכך שלא תשכשל בעץ ואבן איפה שאתה פעיל. אם העיקר הפעילות שלך זה במקום הסעודה, אז שם אתה צריך להדליק נרות שבת. אבל אם במקום הסעודה יש אור, אור השמש, יש אור יום, ובתוך הבית שם חשוך, שם אתה צריך להדליק נרות שבת. והיא השיטה שלישית. וזו השיטה שכפי שנראה היא משמעותית. זה הגעות ממוניות. והנה אני כותב ממכתב המעתיק ששואל מפי המערב. אתם שמים לב, אנחנו סובבים סביב
המערם. כתוב, אין מדליקים ביתרה ואומרים הגמרא מיתר שרוחו הגזרנם שמי ניחרינו. ואז הגמרא אומרת, שיניח, מה אכפת לנו? ואת הגמרא, לא, שאני אומר, הדלקת נר שבת חובה. לאכול אצל הנר. אם כן, אין רגילים להניח הנר בבית ולאכול בחצר. ושיבני שהנרות לעונג נצטבו ולא לצער. ואם מעוני נר בחצר יותר מפני האוויר, ומפני הכוכבים, פשיטה שמותר לאכול בחצר. כל המטרה של הדלקת נרות זה לעונג. אז עכשיו, בגלל העונג הזה, אני כבול. לא יכול להיות. המטרה שתתענג, שתאכל את הסעודה בעונג. חם בבית, תאכל בבית, למה? כי שם יש נר ושם תתענג. אבל אני לא מתענג בתוך הבית. אז מה נגיד לו? אתה לא תקווה מה זה עונג, אנחנו נחליט מה זה עונג. לא, זה לא הולך ככה. ואני אומר, המערם מרוטנבורג, ההגעות ממוניות, בשם המערם, ההגעות ממוניות, התלמיד של המערם, אומר, לא, אנחנו הולכים לפי העונג. ואם אדם יותר מתענג לאכול באוויר הצח, שאוכל באוויר הצח. זאת אומרת שגם לפי הטעם של העונג, יש סברה, לא כבולים, לא חייבים לאכול ליד הנרות, ולא רק לאור יום, אלא אפילו לפי כוכבים. גם יש רק כוכבים, כוכבים, ירח בדיוק באמצע החודש, אוכל בחוץ, יש ירח, וזה נעים, וזה טוב לו, נחמד לו, מותר. אז זו שיטה שרוצה לומר, שגם אם תאמר, שדקת נרות שבת, זה לא משום עץ ואבן, זה משום העונג. אבל אתה לא יכול להיות כבול להגדרה של חז"ל מה זה עונג. זה עניין סובייקטיבי, כל אחד ואחד והעונג שלו. עכשיו, יש חידוש גדול בתשבץ. תשבץ היה גם כן תלמיד של המרב מרוטנבור, או קשור למרב מרוטנבור. ואומר שמותר להדליק הנר בערב שבת בביתו ולאכול בחצרו באיזה מקום שירצה. ואמר שאביו רבי ברוך אמר לו שרבנו שמחה משפר הרגל לעשות כן בקיץ להדליק הנר בביתו ולאכול בחצר. טוב, כל זה, סליחה, זה התשבץ שהוא תלמיד של המר מרוטנבורג. על זה יש הגאות רבנו פרץ, מעניינת, היסטורית. מי הוא היינו דווקא בארץ אשכנז, שאוכלים מבעוד יום כל כך, מה זה כל כך? באור. פסקו כל גדולי צורפת שאין אוכלים מבעוד יום כל כך, כדי אמרים מבעד שלא יגדים, מבעד שלא יאחר, ולפי זה אני יכול במקום הנר. למה? כי חשוב. זהו, אומר כל הבדל, כל הסיפור הזה הוא נובע מהמנהג שלהם, שבאשכנז היו אוכלים מוקדם ובצורפת היו אוכלים מאוחר. אז בצורפת, באשכנז שאוכלים מוקדם, אז הם היו אוכלים בחוץ, מוקדם, בלאור, שיש אור. אז כמו ששמענו מהמרב מרוטנבורג, בשבילי זה עונג, אני נמצא בחוץ, אין בעיות של עץ ואבן, אין בעיות של עונג, אני מתענג בחוץ, אז אפשר לאכול בחוץ, בלי נר. אבל בצרפת, שהיו אוכלים מאוחר, אז זה חשוך, חשוך, צריך להיות דווקא נר. פסיקת השולחן ארוך. יש אומרים שאין מקדשים אלא לא הנר, ויש אומרים שאין הקידוש תלוי בנר, ואם הוא נהנה בחצר יותר מפני האוויר או מפני הזבובים, כלומר, הזבובים בבית, לא בחוץ. מקדש בחצר ואוכל שם, אף על פי שאינו רואה הנר. שהאור הנרות לא עונג נסתוו, ולא לצער, ואחי מסתברא! מגן אברהם, ואחי מסתברא, ומצטער הרבה, עליו הכי צריך לאכול במקום נר. וכך פוסק המשנה ברורה. חתחילה צריכים לאכול במקום נר. אלא אם כן, יש אילוץ. מצטער הרבה. מה אפשר להסיק מכאן, מהפסיקה הזאת של המגן אברהם, לגבי הטעמים של הדלקת נר? שלמרות שראינו שלפי המגן אברהם צריכים להדיק בכל חדר וחדר, נכון? אתם זוכרים שראינו זה במגן אברהם? צריכים להדיק בכל החדרים,
סביר להניח שהוא לא אוכל בכל החדרים. נכון? אז למה הוא צריך לדיג בכל החדרים? שלא יקשל בעת ואבן. אז אם המגן אברהם סובר שלא צריכים שהדלקתם של הדלקת נירות שבת שלא יקשל בעת ואבן, אז לכאורה אין שום בעיה לדליק נירות פה ולאכול בחוץ, נכון? אפילו לך תחילה. כי כל הבעיה זה עץ ואבן. אז אם זה עץ ואבן, אני יכול לדליק בכל מקום. אף על פי כן סובר המגן אברהם, שאם הוא לא מצטער, אם אין אילוץ, אתה צריך לדליק נירות שבת במקום הסעודה. משמע שזה משום טעם, איזה טעם? עונג שבת. אז מה פסק המגן אברהם? תשובה. גם מזה וגם מזה אל תנהי אתך. אתה חייב גם משום עץ ואבן, בגלל זה אתה דיג בכל החדרים, ומדיד עיקר הדלקה צריך להיות במקום העונג. לכן, אתה לא מצטער. היו יצא מזה. אני חוזר לבית המלון. האם אפשר להדליק בכניסה? מה? מה? לא בחדר, מדבר בכניסה. תעזוב את האור. אין סיבה שהוא מצטער, אז לא. אבל אם בדיעבד מצטער, זה עניין של חתחילה בדיעבד. בדיעבד, מי שמדליק בכניסה יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? יכולה לא יצא מדי חובה. מה, הוא מדליק בגלל עץ ואבן? קשה להגיד שהוא מדליק שם בגלל עץ ואבן. סיכום יפה יש ברוך השולחן. יש אומרים, יש לי עוד דף שאני מחלק לכם, נראה אם נספיק את כולו. אם נספיק את כולו זה יהיה באמת הישג ניכר. יש פה כמה דברים מאוד מעניינים בדף הזה, נראה מה נספיק. אולי חלק מעמוד לא נקרא, חלק מעמוד כן נקרא. יש סיכום יפה מאוד, ארוך השולחן, תחילת עמוד 2. הקטע הראשון זה קטע שראינו בעמוד הקודם. יש אומרים, שאני מקדשים אליי לא נערב אתם דיקן עד כאן דרך שבת חובה מפתן כבוד השבת, ועיקר כבוד השבת וקידוש, שכן ממילא צריך להיות הקידוש לאור הנר. ויש אומרים שאין הקידוש תלוי בנר. ואם הוא נהנה בחצר יותר מפני אוויר או מפני הזובים, מקדש בחצר ואוכל שם, אף על פי שנור הנר, שנרות לעונג נצבו ולא יצא. ואחי מסתברא, רק שיזהר שהנרות גדולים, או שמן הרבה, שידלוקו בתוך הלילה, דים יחבו מבוד יום, אבי ברכת הנר לבטלה. דנרות הוא לעונג שבת, לא לבד לחילה, אלא אור, שלא יקשלו בהליכתם בחושר, ושתמשו בהרחבה. וזה דווקא כשנמשך האור גם בלילה כמובן. ודווקא כשמצטער הרבה לאכול במקום נרות, אבל בלבחי נכון הוא מצווה לאכול במקום נרות. זה סיפור מאלף שמופיע במהריל. ממש, זה דבר מאוד מעניין. הקטע הראשון זה השאלה, שכבר בשאלה עצמה יש דברים מאוד מעניינים, והתשובה עוד יותר מעניינת. הנה ראיתי כמה נשים, כשמתארחות במעלו שבת, בערב שבת, בליל שבת, במקומות אחרים, רואים את זה? אז מדליקות את הנרות, שאלה אם להדליק בבית
אותן הנרות מדליקים בבית הכנסת, מורחים עליהם להדליק נר של שבת. הן מתארחות, אז הן מדליקות בבית הכנסת. עוד מי אני על זה, כיכר נר של שבת, נתקן בבית משום שלום בית. אז זה שער לבר אשר קציצון מצטב, מילות אסור, אבל בית הכנסת? מה שלום בית עיקר? שלום בית הוא בבית הכנסת? ולא כל מה שאנו מדליקים בבית הכנסת, אינו עולם משום כבוד המקום נתברך. אתם מבינים? מה הם היו מדליקים? יודעים הרבה פעמים על ה... יש בתי כנסת, הרבה בתי כנסת, על, על הסטנדר של, ה... של החזן, יש נרות, חשמל. נכון? ראיתם את זה? סטנדר של בית... אז זה מה שהם הדליקו. זאת אומרת, הם הדליקו את הנרות שהם משום כבוד בית הכנסת. אז הוא אומר, ואף על פי אגב, אז הוא אומר, למה, איך יוצאים מדי חובה? ואף על אגב, שגם אנו מדליקים בחוד, בעוד היום גדול, ברב שהדברכים עליו, אבל פי שנשך אתה משום שלום בית, דשרגע בתיחרה, מה יעני? בזמן שאנחנו מדליקים, יש אור יום. וגם כן פעמים שמדליקים בבית ואוכלים בחצר, וכן ראיתי מה רמזל ויתר רבותינו, וכן לפעמים הן הנרות ארוכות כל כך שמדליקים עד הלילה, תשאר לומר לאותם נרות שלום בית, ואפילו אחים מברכים. אז הוא מביא לנו כמה סיפורים. אומר, המנהג שלנו שמדליקים בחוץ בעוד היום גדול. ולפעמים מדליקים בבית ואוכלים בחצר. ומדליקים נרות קצרים שלא דולקים עד הלילה. יש ליישב אותו מנהג, כיוון בבית, שייך שלום בית, אין לחלק מנקס לחורף. היום מדליקים תמיד בשעה 4. בשעה 4 בקיץ, בחורף, זה דולק עד הלילה. בקיץ שמדליקים בשעה 4, זה יקווה לפני הלילה. אז לא שינו בין הקץ לחורף, אז נניח שזה בסדר. אבל בבית הכנסת, דין מדליקים אלה לכבוד המקום, יתברך, אין שייך שם, אשר כשצאנו מצוותיו וציוונו להדליק. תשובה. על אנשים המדליקות בבית הכנסת ומברכות. אם היו מדליקות נרות שלהם או לוקחות נרות לשם כך, להפוקי מה? להפוקי נרות של בית הכנסת. הוא מוסיף אותם לנרות בבית הכנסת שבלב הכי שם, וקצת נראה ליישב מנהגה. כאילו הנוספים לידם חשיב לשלום בית. אף אגב, בלב הכי עיקה נרות טובה בבית הכנסת. אז יש כבר תאורה, אז איך אפשר להדליק במקום שיש תאורה? תראו דבר חשוב, מי דדווה בית ג' בעלי בתים אוכלים במקום אחד. כל אחד מברך על המנורה שלו, אף על פי שיש כבר אורה מרובה. ואף על גב שאור זרוע גמגם בזה. מכל מקום יש מנהגים הכי. ובניהוד דעתי נראה לי ליישב זה כל מה שמתאסף אורה. יש בשלום בית פי. ושמחה יתרה. לענת אורה. בכל זווית וזווית. זוויות וזוויות. ובחי גב נמדיקים לראות בבית הכנסת ביום טוב. על גב דשחה גם בתיארה מהמעניה. וכתם הרם הטעם בתשובה דולה ונר של בטלה, וכל מה שמתווסף נרות נהנה, וחשיבה צורך היום מצוותו. אך ינמי, כל מה שמוסיף אורה, חשיבה נעטפה. וכן בבית הכנסת, יווי מוסיפים, אבי אור תפה, ועשו להיר. מה המחלוקת שיש פה שהוא מביא, שיש כאלה שאמרו שכן, אמרו שלא? מה המחלוקת?
האם אפשר לברך על תוספת תורה? זאת אומרת, אם אפשר להדליק בברכה כמה נרות שבת באותו מקום. לפי זה, מה ודאי לא בסדר? להדליק מה? מה ודאי לפי זה לא בסדר? לא יכול לפי זה ש-150 אורחות בבית מלון ידליקו בברכה על אותו שולחן. זה מה שאמרתי, זה מחלוקת. לפי הדעה שאומרת שאי אפשר להדליק כמה נרות באותו מקום בגלל שלא מברכים על תוספת תורה, אז אי אפשר לברך באופן כזה. ויש דעה שאומרת שכן אפשר לברך על תוספת תורה, למרות שיש כבר אור, והיא תוספת תורה. מה? לא אותו דבר. אין דבר כזה. היפותטית. אני לא עוסק בהיפותטיות. אין דבר כזה. חז"ל אומרים, אי אפשר לצמצם. אין דבר כזה, ובפועל זה לא קורה. וגם זה לא שייך, אז כולם יעברו. אי אפשר לברך הרבה ברכות תוספת תורה. לדינה, עוד מעט נראה את זה, מחלוקת שולחן ערוך רמה. השולחן ערוך אומר, אי אפשר לברך על תוספת תורה. הרמה אומר שכן אפשר לברך על תוספת תורה. לא יצא מדי חובה. לפי השולחן ארוך, אי אפשר לצאת ידי חובה. כשמאה אנשים יושבים מדליקות על אותו שולחן, זה ברכה לבטלה, והם לא יצאו ידי חובה. אתה לא יצא ידי חובה בתוספת תורה. זה לא הדלקה. אחרי מה אומר שכן? אתם יודעים מה? בואו נראה את זה. תסתכלו בעמוד הבא. הקטע האחרון בחלק העליון, הקטע האחרון, רק שני אחד רגע. שולחן ארוך, סימן רי סמר ג' ח', רואים את זה? ב' או ג' בעלי בתים, אוכלים במקום אחד, יש אומרים שכל אחד יברך על מנורה שלו, יש מגמגם בדבר, ונכון נזהר בספק ברכות, ולא יברך אלא אחד. אחד שכולם ידליקו, אין להם מקום אחר, אבל רק אחד יברך. אגב, אין נוהגים כן. אז זה המחלוקת הזאת שראינו כאן. האם אפשר לברך על תוספת תורה? מה שדן פה המעריל, שהאור זרוע גמגם בזה, ואומר שיכול להיות שכן, ולכן למרות שיש כבר נרות של בית הכנסת, יכול להיות שאם יש נשים שמוסיפות נר, אז יש עכשיו תורה בכל זווית וזווית. כמובן, השאלה הזאת תהיה נכונה גם אם ידליקו בחדר אוכל. גם ידליקו בחדר אוכל בבית מלון. גם זה יהיה בדתי. למה? כי אפשר להדליק הרבה במקום אחד. אלא אם כן, כל אחד תדליק בפינה אחרת בחדר אוכל בבית מלון. מה? זה נכון. נכון. לכן יותר טוב לחפות ולדליק. אנחנו ממשיכים הלאה. מישהו שחשב שזה פשוט להדליק נרות שבת, אז כנראה שזה לא פשוט. ואיפה לגב שבסמג רואים את זה? בקטע האמצעי, 4 שורות לפני, 5 שורות לפני סוף הקטע האמצעי, שורה שמתחילה ומוסיף אורה, סוף השורה. אז הוא אמר שתוספת תורה אפשר לברך. ואף הגדו בסמג כתב, דקול נר שאינו לצורך אכילה אין ברכים עליו.
ודולו כל כל רבותינו שכדאו לברר כשחד יום הכיפורים בשבת. להדלקה בשבת חובה. נקודת המבחן, האם נר שבנר זה קשור לסעודה או לא, תהיה ביום הכיפורים, בשבת שחל ביום הכיפורים, או אפילו ביום הכיפורים גרידה. ביום הכיפורים מדליקים נרות או לא מדליקים נרות? מה אתם אומרים? מדליקים. בשביל איזה סעודה? אז לכאורה זה תלוי בזה. ואפילו אז יש כאלה שלא הדליקו ביום הכיפורים, אבל הדליקו בשבת, כי אמרו שלא תקנו על יום הכיפורים, תקנו רק שבת. כמו שכתוב, הדלקת נר בשבת חובה, אז אולי זה רק שבת. אבל מה הדין בשבת ביום הכיפורים? יום הכיפורים שחל בשבת, אמרו שהם מדליקים. מדליקים? איך אפשר להדליק? הרי אין סעודה. אז הוא אומר ככה, ואף כאב שבת סמג כתב דקונר שאין לו צורך אכילה, אין ברכים עליו. הוא דולא כל כל רבותינו שכתבו לברך כשחל יום הכיפורים בשבת דלקה בשבת חובה. יוצא לפי הסמג שביום הכיפורים לא מדליקים אף פעם, אפילו כשחל בשבת. מכל מקום חזינן דולא נגיע כבתיו. כמו מי? כמו הסמג, כמו שכתבת, שמדליקים בבית ואוכלים בחצר, כמו שכתבו הגדולים. ואם תאמר, אתה אבל קצת לצורך אכילה. שמדליקים בבית, זה קצת לצורך אכילה. למרות שאוכלים בחצר, איך יכול להיות שמדליקים בבית ואוכלים בחצר, מה שהדלקת בבית זה קצת צורך אכילה? תשובה? לא הוציא את האוכל. אז הרחבנו את המושגים. בעצם הרחבנו כמה מושגים. מושג ראשון, נכון, זה עניין של עונג. אבל אם אדם יתענג בחוץ, יאכל בחוץ. דבר שני, אם אתה מדליק בתוך הבית, וזה בית קטן, אז זה מאיר, אתה יכול להוציא את הכלים, אתה יכול להוציא את האוכל, זה נקרא צורך אכילה. ואם תאמר, אתה וקצת צורך אכילה, שמשתמש במקום הנר לצור מידי לאכילה, אחנה מי, אפשר בבית הכנסת, כעבדי מידי, אולי דעבדי, יכין להם אפשר בבית הכנסת, דעבדי מידי, כעבדי מידי, דנדי בו בלילה, לצור אכילה, וכאן למצוא. זאת אומרת, מדליק בתור בית הכנסת, וזה עוזר לו לאכילה בלילה. לך, לא יודע, הוא קצת מוציא משהו, מיד הוא יביא דוגמאות. כן. אמרנו שהמקום של להדליק דווקא במקום סעודה, זה משורון. זה ניגש בלסדר את הדברים, לך עונג בסעודה. אתה מתענג בסעודה, אתה מדליק נרות כדי שתוכל להתענג בסעודה. איך? אתה יודע, אני מוציא את האוכל. בלי זה לא הייתי מוציא את האוכל. אני מגשש בליל, מגשש בחושך, לוקח את המרק, המרק נשפח עליי, יש לי קביעה, מגיע לחדר עם עיון, נגמר העונג. בזכות זה אני מתענג מהאכילה. זה לא צריך להיות להתענג, שהנר הוא מנהיג אותך באכילה, אלא שהנר תורם לך לעונג שבת. זה ברור שזה לא, זה לא מועיל. אבל כתבת שמדליקים הנרות, משמע מבוררות. מה זה מבוררות? כלומר, המיוחדות בלא ואחי לכבוד בית הכנסת. לזה אני מסכים. הן עשויה לעיר. הנרות האלה לא עשויים לעיר, אלה מה עשויים? שיהיה כזה מכובד בבית הכנסת. היה תימה. איך ינפיק בי? אילו ננימה שאותם נרות המיוחדות, הבנם היא קצת לעיר ולשמחה שאליהם הורא בבית הכנסת, ודוחק להכניס פילה בקופה דמחתה. יודעים מה זה להכניס פילה בקופה דמחתה? להכניס פיל בבחור של המחת. להגיד שזה בכל אופן הנרות בבית הכנסת שהדליקו הם אבל בעירך שבית כנסת של נשים
מה זה בית כנסת של נשים? בית כנסת של נשים? מה זה, זה רק המציאו את זה הפמיניסטיות, מה זה בית כנסת של נשים? תשובה, עזרת נשים, זה נקרא בית כנסת של נשים. בעזרת נשים קוראו בית כנסת של נשים. אבי מרתפו של השמש, וואלה. הבית כנסת של הנשים זה במרתף של השמש. שם החשיב לצור סעודה, למה? כי במרתפו של השמש מה יש? יש יין, נמשוך יין בלילה. זאת אומרת, בזכות זה יכלו באמצע בלילה מהמרתף הזה למשוך את היין. כל שכן מדליקים בבית הכנסת של נשים אצל היין. באו גופה שכתבת שמדליקים מזוויות בבית ואוכלים בחצר. כתב האגודה בפירוש שאם הנרות אינם ארוכות שדולקות עד הלילה נביא ברכה לבטלה. וכמה פעמים שמעתי שקוראים תגר על אותו מנהג, ואמרתי אותו מקום שדולקים שם וקצת חושך, שכן דרך בערב שמחשיב קצת בחדרים. זאת אומרת, לפי זה אני לא צריך שזה ידלק עד הלילה. נביא דוגמה, אישה שמדליקה נרות שבת בזמן, יוצאת מן הבית, יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? מדליקה נרות שבת בזמן, יוצאת מהבית ולא חוזרת. יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? תשובה, אם המדליקה נרות שבת בזמן, יכול להיות שזה כבר קצת חשוך. עדיין יש אור, וזה קצת חשוך. ולכן יצא ידי חובה. יכול להיות שלא, יכול להיות שצריכה לחזור בעוד רבע שעה. יכול לחזור, זה בעוד 20 דקות. אם מדליקים 40 דקות לפני השקיעה, אני צריכה לדאוג שזה ידלק עד מתי? 40 דקות לפני השקיעה, יש אור מלא, אז היא לא נהנית מהנירות. צריך שזה קצת חשוך. מה יוגדר כקצת חשוך? לא יכול לפרוט שתגיע השקיעה, ו... עוד קצת. אז מי שמתארחת אצל מישהו אחר, היא צריכה לדאוג לכך שהיא נמצאת, נהנתה מן הנירות, אינני הרבה בין השמשות. זה מה שהוא כותב. ואמרתי, באותו מקום שדולקים שם, וקצת חושך, שכן דרך בערב, שמחשיך קצת בחדרים. הוא משתמש שם שום דבר לאור הנר, כדי פירשתי לאל, אז זה בסדר. אבל בחופות, שמשכימים הרבה, ומקצתם דולקות נרות קצרות, ועוד היום גדול, קשה למצוא יותר. באותה ימים היו עושים חופות לפני כניסת השבת. אז אלה שהיו הוזמנו לחופה, מתי היו מדליקות נרות שבת? לפני החופה. אז היו מדליקות מוקדם. אז אם הנרות קצרות, כשהן חוזרות הביתה, הנרות לא דולקות, אז הן לא נהנו מנרות שבת. אז זה יבוא לבטלה. כן. זה לפי הדעות שמותר לעשות חופה ביום שישי. וזה גם תלוי איזה חופה, אלמנה, גרושה, זה. אבל כידוע, היו הרבה פעמים עושים. בירושלים היו עושים את כל החופות ביום שישי. למה? כי לא היה כסף לסעודה. היה להם עוף אחד. אז העוף הזה שימש גם לסעודת ליל שבת, וגם לסעודת חתונה. אז היו עושים חופות בערב שבת. ויש מנהגים שהיו עושים חופות בערב שבת, והיו עושים את הריקודים בליל שבת, והייתה תזמורת של גויים שהייתה מנגנת בליל שבת. ואז דנים איך זה מותר.
ויש דיון, אישה שלא הדליקה נרות, והגיעה לחופה, אם יכול לבקש מגוי, שדליק בשביל הנרות שבת. כל זה, בגלל הסיפור של החופה. אז זה אומר, כיוון שהיו מדליקים מאוד מוקדם, אם היו משאירים נרות קצרים, אז במקרה כזה זה לא מועיל. בליל שבת רגיל, ערב שבת רגיל, כשהיו נרות קצרים, זה בסדר. למה? כי הנר אמנם לא היה דולק עד שחזו מבית הכנסת, אבל בכל אופן, העיר כשהחדר היה קצת חשוך. אז זה מספיק. זה משהו. אבל זה משהו מהבחופות שמשכימים הרבה. מקצתם דולקות נרות צעות ועוד היום גדול, קשה למצוא היתרה אם לא שיהיו דולקות במרתף ובמקום חשירה. כלומר, לא, אם כן, הדליקו במרתף, כי אז זה מועיל וכו'. טוב, אני חושב שלמרות שלא גמרנו את השיעור הזה, אנחנו נעצור כאן, כי אחרת זה יותר מדי עומס, ובעזרת השם בשבוע הבא נסיים את השיעור הזה, נראה את המגן אברהם ונראה את ההלכה, מה שמופיע בעמוד השלישי, עמוד 3. אבל עכשיו, בעצם מה שננסה לראות בשבוע הבא, טוב, מה פסקו? מה פסק השולחן ערוך? מה פסק המגן אברהם? ומה עושים? מה עושים עם כל הבלגן הזה? אז בעזרת השם בשבוע הבא, בתחילת השיעור, לא, שבוע הבא אין שיעור. כי זה שבת חופשית, אז אין שיעור. אז בעוד שבועיים, ודאי שאני צריך לחזור על כל השיעור. אז אני אחזור בקצרה על היסודות, בעוד שבועיים, ונראה את הפסיקה של המגן אברהם, נראה את הפסיקה של המשנה ברורה, אז אני אגיד בעל פה, ונראה את הפסיקה הלכה למעשה, מה עושים בבתי מלון, כל זה בעזרת השם נראה בעוד שבועיים, ואז אנחנו נעסוק בעוד שאלה אחת, בעוד שבועיים, מי חייב להדליק נרות שבת? הבעל, האישה, הילדים, אתם. אתם חייבים להדליק נרות שבת? כן או לא? אז זה בעזרת השם יהיה בעוד שבועיים. חייל בצבא, מדליק נרות שבת, לא מדליק נרות שבת. טוב, בקיצור, כל הדברים האלה אנחנו נדון בעזרת השם, ושם, לפי זה השיעור השלישי, אחרי שנסכם את הנושא הזה, היא השאלה, מי חייב להדליק נרות שבת? זה יהיה הנושא.